עסקים זה לא ספרינט. דיברנו, קיצור דרך, זה לא ספרינט, זה מרתון. אבל האנשים שמנצחים במרתון רצים ספרינט. אתם יודעים מה הקצב שרצים בו 42.2 קילומטר המנצח? 3. יורד משלוש דקות לקילומטר. רוב האנשים פה, כן, אני לא מזלזל באף אחד, אבל רוב האנשים פה לא מחזיקים אפילו קילומטר או חצי קילומטר בקצב הזה. הוא רץ 42.2 all the way. אני מרתוניסט, רץ לי שני מרתונים. אני תמיד הייתי אומר שהייתי טיפה יותר מלא, שאני בעיקר אוכל. אז היום אני בעיקר פחות אוכל, אני ואלה. אבל אנחנו חייבים להיות מהירים בעסקים, נכון? עסק זה מפעל חיים, אמרתי את זה. זה ריצה לאורך זמן, זה מרתון. אבל האנשים שבאמת מנצחים במרתון רצים ספרינט. והעריות אמיתיים, מה זה אומר רצים ספרינט? זה א', מקבלים החלטות הרבה יותר מהר. חשבתם על זה כמה פעמים אנחנו כאנשים מעכבים החלטות שאנחנו לא בטוחים לגבי מה שאנחנו הולכים לעשות? אני אחשוב על זה, אתם מכירים את המשפט הזה? אתם מתים עליו. במיוחד כשלקוחות אומרים לנו את זה, נכון? צריך לחשוב על זה. ההגדרה של יכולת, דרך אגב, בן אדם שהוא בעל יכולת, זה בן אדם שיודע להבחין במשהו, האם הוא נכון בשבילו או לא. הוא יודע להחליט, ואז הוא יודע גם לפעול, ולפעול מהר. כשאני לא בטוח לגבי משהו, למה זה קורה? למה אנחנו מעורערים בדרך כלל, או רוצים לחשוב על זה? חוסר נתונים או גם חוסר בידע. תשימו לב, כשחסר לי ידע אני יכול לקבל איזושהי החלטה? לא. ממש לא. כשאני, אריה, כבעל עסק לא לומד, לא מפתח את עצמי, קשה לי לקבל נתונים שהם נתונים ולהבחין האם זה נכון או לא נכון. או מה כדאי לעשות. ואז כשיש את הרבה בלונים האלה, נקרא לזה ככה, מעל הראש, אתם יודעים מה קורה בסוף? כשיש הרבה משימות לא פתורות, וכשיש הרבה דברים שאנחנו מעכבים או משאירים, אנחנו פתאום נכנסים לבלבול. קרה פה למישהו דבר כזה? שהיה לו מלא חלונות פתוחים, כמו שיש לנו במחשב, ויש לנו כל כך הרבה משימות שאנחנו בסוף גם לא עושים כלום. וזה מה שקורה לאנשים. בן אדם שמחליט מהר, מצליח מהר. יש לנו פוסט כזאת, אני לא יודע אם ראיתם בחוץ או לא. אנשים שמחליטים מהר, הם אנשים שמצליחים מהר. גם בשירות, כשאתם נותנים שירות ללקוחות, השירות צריך להיות מהיר. בלימודים שלנו, בייעוץ עסקי, כשהיועצים שלנו לומדים ייעוץ, הם לומדים שאיכות השירות משתווה למהירות השירות. בואו ניקח דוגמה, פיצה. תוך כמה זמן אנחנו יודעים שזה מגיע פיצה? מה הרגיל אותנו? חצי שעה, נכון? דומינוס. תלוי, תלוי. דומינוס זה שמה איזשהו הדבר הזה, תוך חצי שעה פיצה אצלך. אם תוך 18 דקות הגיעה הפיצה, מה אנחנו אומרים? וואו. איזה שירות טוב, מהיר, כל הכבוד. אנחנו ישר מסתכלים על זה בצורה מאוד מאוד טובה וחיובית. גם אם אחרי זה, הם פעם אחת קצת התבלבלו עם התוספות, או קרה פעם אחת שהם יכרו לנו, אנחנו נהיה הרבה יותר סלחניים לגבי זה. העניין הזה של לתת שירות ושירות מהיר, הוא משהו שהוא יכול להיות גורלי לעסקים, כי אנשים מעדיפים לעבוד עם אנשים מהירים. חזרה ללקוחות, אתם יודעים מה הממוצע חזרה ללקוחות היום? לליד, בן אדם שהתעניין, מה הממוצע בישראל חזרה ללקוח? 44 שעות. אני לא יודע אם שמתם לב, אם מישהו פה חוזר לפניות, לפעמים אחרי 4 שעות הבן אדם לא זוכר שהוא משאיר פרטים. עכשיו, אם אני רוצה לקנות משהו, מתי אני רוצה לקנות אותו? אני רוצה את זה עכשיו. אני לא רוצה שתחזור אליי עוד 44 שעות. עוד יותר, הנתון אומר, הסטטיסטיקה אומר ש-65% מבעלי העסקים לא חוזרים ללידים. כמה? אני חוזר. 65% מבעלי העסקים לא חוזרים ללידים שלהם. למה? עומס, חוסר בכוח אדם, הרבה לקוחות, קצת לקוחות, דיכאון, היום כן הרגשתי, היום כן הספקתי, לא הספקתי. תחשבו, אז אנשים משלמים כסף על שיווק, מוציאים כסף על קידום ממומן, לא חוזרים ללידים. ככל שאני אהיה יותר מהיר בעסק שלי, בכל דבר שאני עושה,
אני אצליח הרבה יותר.